יש מי שידע הפיצוצים והזקות צבע אדום מדרום הארץ לא הספיקו להם, והם החליטו שהגיע הרגע לצאת למבצע רחב היקף. וכך לאורך כל היום הופצו הודעות מזויפות בשמם של כתבים. דובר צהל מוסר שצהל להיכנס הלילה למבצע רחב היקף. בישיבת הקבינט הוחלט לתת מכה חדשה לחמאס ולא להסכים להפסקת אש. ציטוטים והחלטות שמעולם לא התקבלו. אני אתמול נפלתי לצערי לידיעה חוזבת ושקרית בשמו של אחד הכתבים. מישהו שהחליט, אין לי מושג למה וכמה, החליט להנפיץ בשמם של שלושה כתבים מאוד מוכרים וידועים הודעות. לא רק אני נפלתי בה, עוד הרבה הרבה גדולים טובים ואחרים נפלו בה. מדובר באתגר יומיומי של מנהל קבוצת וואטסאפ שעוסקת בחדשות. על מנהל הקבוצה מוטלת האחריות, יש יאמרו הכבדה, לסנן את ההודעות, להפריד את הפייק מהניוז. לעולם הוואטסאפ קשה מאוד להשתלט על זה. כמובן שיש לנו קבוצה מקבילה של רק של המנהלים. לפני שמעלים משהו, בדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל, אם יש שאלה או ספקות, אנחנו מעלים את זה שם ושואלים אם זה מאומת, אם זה נכון, אם היה, אם לא היה. ואמש גם היו כאלה שהחליטו להעלות את המתיחות גם בצפון הארץ. ולא מעט קבוצות וואטסאפ רצו הודעות מזויפות, פייק ניוז בלשון העם, על כך שהסורים והחיזבאללה על הגדרות, שמלחמה מגיעה עוד רגע לצפון. אי אפשר למנוע שמועות זדוניות, כפי שאתה קורא להם. מי שרוצה לאמת דברים, מנסה לאמת את הדברים. מי שלא רוצה לאמת דברים, לא מאמת. החדשות המזויפות שרצו אמש כבר הפכו לנועל בכל אירוע גדול בשנים האחרונות. לפני 4 שנים בדיוק, שעות אחרי שנחטפו 3 הנערים בצומת גוש עציון בידי ארגון חמאס, רצה הודעת וואטסאפ שבה נאמר שהחטופים חולצו בריאים שלמים. התוצאה הטרגית ידועה לכולם. אני לא חושב שאנשים היום מאמינים יותר לשמועות אינטרנט. אנשים מאמינים למה שהם רוצים להאמין, והם מפיצים את מה שהם חושבים שהוא נכון, ויש אפילו אנשים שמפיצים דברים שהם לא בהכרח חושבים שזה נכון, אבל חושבים שכדאי שאנשים אחרים ידעו. מה עומד מאחורי העוסקים במלאכת הזיוף לא ברור. האם מדובר ברוע טהור או סתם רצון לגרוף פרסום? אבל מה שבטוח שבעידן המידע האינסופי של היום, הודעה אחת קטנה מסוגלת להקפיץ מדינה שלמה.